לכולן ותודה שחזרתן לצפות בעוד סרטון שלי. היום אני במטבח, אני נמצאת פה הרבה מאז תחילת ההסגר, אני מאמינה שכולנו רק אוכלות כל היום, ואמרתי שלמה שלא נכין היום ביחד עוגיות שוקולד צ'יפס הכי טעימות וקלילות, באמת מתכון של רבע שעה הכנה ועוד 10 דקות בתנור, הכי קליל שיש והכי טעים שיש. זה מתכון של אור שפיץ שראיתי באינסטגרם שלה וכבר הכנתי את העוגיות האלה כמה פעמים והן ממש מוצלחות. לפני שנתחיל להכין את העוגיות עצמן, אנחנו נעשה כמה הכנות כמו מטבעות נוטלה שצריך להקפיא, לחתוך קוביות שוקולד קטנות שייכנסו לתוך העוגיות ונוציא חמאה כדי שהיא תהיה רכה ולא קרה ישר מהמקרר. אז בואו נתחיל לעשות את זה ביחד. אז כמו שאמרתי, אנחנו מתחילות מהמטבעות נוטלה. אני פשוט לוקחת נייר אפייה ומתחילה לעשות מין עיגולים של נוטלה. זה טיפה מעצבן לעשות את זה, אני יודעת, אבל זה חלק מאוד קריטי במתכון. אז אני אישית עשיתי שני חצאים כאלה של הדף אפייה, ואנחנו בעצם מכניסות את זה למקפיא וממשיכות את כל שאר ההכנות, ובזמן הזה המטבעות קופאות. לא נורא אם זה לא עיגול מדויק, זה יהיה בתוך העוגיה, אף אחד לא הולך לראות את זה, אז אל תשברו את הראש. אני עוברת לשוקולד שצריך לחתוך לקוביות קטנות. כמו שאפשר לראות, לקחתי שוקולד חלב ושוקולד לבן. אם אתן אוהבות שוקולד מריר, אתן יכולות לשים גם, זה פשוט הטעמים שאני הכי אוהבת. ובעצם חותכים את זה עכשיו לקוביות קטנות. אני חיממתי את השוקולד בערך 20 שניות במיקרו כדי שיהיה לי יותר קל לחתוך, אז אני ממליצה לעשות את זה גם. מבחינת כמויות צריך שתי חפיסות שזה 200 גרם לפי המתכון המקורי. אני אישית את שאר המצרכים כן מכפילה את הכמויות כדי שיצא לי יותר עוגיות, אבל מהפעמים האחרונות שעשיתי אותם מצאתי שבאמת מבחינת כמות השוקולד זה מספיק, לפחות בשבילי, אז מבחינת השוקולד השארתי את הכמות של ה-200 גרם. ואחרי שסיימנו באמת עם המטבעות ועם הקוביות שוקולד, אנחנו עוברות להכין את הבצק של העוגיות. אז כמובן שאני מתחילה מהחמאה, וכמו שאמרתי, במקום 100 גרם אני שמה 200 גרם חמאה, כי אני מכפילה את הכמויות. זה מוסיפה לחמאה סוכר במקום חצי כוס, כוס שלמה. אני אשאיר לכם למטה את המתכון המדויק, לפי המתכון המקורי זה עם כוס של שתייה קרה, ואני משתמשת עם כוס של שתייה חמה, אז כן יוצא טיפה יותר, לכן בקמח אני הורדתי בכמות כדי שזה יתאזן. אז באמת אני מערבבת את הסוכר עם החמאה טוב טוב ומוסיפה סוכר וניל, שקית אחת במקום תמצית וניל כי לא היה לי בבית. שוב ממשיכה לערבב את זה עד שזה אחיד ועוברת לביצה. במקום ביצה אחת אני שמה שני ביצים ומערבבת עוד פעם. אני מוסיפה שני שקיות של אבקת אפייה. אני עוברת לקמח, ובעצם לפי המתכון המקורי אני צריכה שתי כוסות קמח של שתייה קרה. אני מתחילה משתי כוסות של שתייה חמה אצלי. בגלל שהכוס גדולה יותר, אז אני מתחילה משני כוסות ומוסיפה בהדרגה עוד כוס אחת, בודקת אם זה מספיק. אם אני רואה שהבצק עדיין מאוד נדבק, אני אוסיף עוד קמח, אבל אל תמהרו להוסיף, כי להוסיף תמיד אפשר, ולהוריד לא. אז אני באמת רואה ששלוש כוסות זה מספיק, ולא מוסיפה עוד קמח. אחרי שערבבתי טוב עם המזלג אפשר לראות שאני ממשיכה לערבב את זה עם הידיים, כי ברגע שלשים את הבצק הוא נהיה הרבה יותר אחיד. ברגע שבאמת הבצק מאוד אחיד אני חוזרת לקוביות שוקולד ומוסיפה אותם אל הבצק ושוב פעם מערבבת טוב טוב.
וזה הכל, זהו, הגיע הזמן להתחיל להכין את העוגיות. אני מכינה את התבנית שעליה אני הולכת לשים את כל העוגיות, מוציאה את המטבעות נוטלה שלנו מהמקפיא ומתחילה להכין את העוגיות. אפשר לראות שבאמת אני עושה כדור מהבצק, משטחת אותו ושמה עליו את המטבע של הנוטלה. כן, צריך לנסות לעבוד יחסית מהר כי המטבעות נוטלה ממסים. אז אני שמה אותו על הבצק, על השכבה התחתונה, ומכסה אותו. אני כן משתדלת שזה ייצאו עיגולים, כי אני אוהבת שזה יוצא יפה. כמובן שזה לא משפיע על הטעם, אבל לי אישית זה יותר נחמד בעיניים. אז אני באמת ממשיכה. אז אפשר לראות שסיימתי עם הנגלה הראשונה. חשוב לי לציין שתשמרו על רווח בין העוגיות, כי הן מתרחבות ונהיות גדולות יותר, אז זה מאוד חשוב. ושמה אותם בתנור שחיממתי ברגע שהתחלתי להכין את העוגיות על 180 מעלות. אני שמה אותם בערך לרבע שעה, ובזמן הזה מכינה את הנגלה הבאה. ברגע שזה מוכן אני שוב מכניסה לתנור את הנגלה השנייה. והנה העוגיות, באמת, לא רק שהן ממש יפות, הן באמת ממש ממש טעימות. אני לא סתם אומרת לכן, אני נשבעת. אפילו צילמתי לכן את התגובה של אבא שלי לעוגיות, כדי שתראו שאני לא משקרת, אז שימו לב. טעים, אבל את האמת. וואו. כן? לא בשביל הסרטון? לא בשביל הסרטון. תחבי את המצלמה. באמת? לא. אוי אוי, דייזי הרוויחה. רצית בעצמם, באמת? נו, אז מי עשנו פה? שבת לא עזרה? לא, לבד. יש לי הוכחות. אהובות שלי, אני מקווה שנהניתן מהסרטון, ואם בא לכם לראות עוד סרטונים בסגנון שאני מבשלת ומכינה דברים, אז אל תשכחו להגיד לי למטה, אני מאוד מאוד אשמח לצלם עוד סרטונים כאלה. אם אתן גם מכינות את העוגיות האלה, אני יותר מאשמח שתתייגו אותי בסטורי, וכמובן מי שעדיין לא רשומה לערוץ, אני מאוד אשמח שתירשמו, שתקבלו עדכונים כל פעם שעולה סרטון חדש, ואל תשכחו להשאיר לייק לסרטון כדי לעזור לי לקדם אותו ביוטיוב. אני מאוד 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 מקווה שנהניתן, ואנחנו נפגש בסרטון הבא. ביי!